אנחנו עומדים לפני היום הקדוש והטהור, שבעזרת השם ביום הקדוש של יום הכיפורים, כולנו לובשים תליתות לבנות, ואנחנו לא אוכלים, ואנחנו לא שותים, ואנחנו מתענים כל הצום, ואנחנו נדמים למה? למלאכי השרת. עד כדי כך שאנחנו קוראים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד בכל, שזה תפילה של מלאכי השרת, בגלל זה לא אומרים אותה כל השנה בכל, ביום הכיפורים אומרים אותה בכל. זה יום שבו הקדוש ברוך הוא נותן הזדמנות לכל יהודי וכל יהודיה לפתוח דף חדש וחלק, למחוק את העבר ולבקש על העתיד. זה הזדמנות למחוק כל כך הרבה דמעות בשנה הבאה, ולהשיב ולבנות לעצמנו כל כך הרבה רגעים יופים וטובים ומאושרים עם הרבה בשורות טובות בשנה הבאה. אבל חשוב לדעת שבספרים הקדושים מובא תנאי שבלעדיו הקדוש ברוך חס ושלום עלול לאטום את האוזניים שלו מלשמוע את כל התפילות שלנו. מה התנאי? כותב האליה רבה בשם המקובלים, מי שאינו מעביר שנאה בליבו ביום הכיפורים אין תפילתו נשמעת חס ושלום. זה התנאי. אתה רוצה שכל התפילות שלך ביום הכיפורים יישמעו, יש לך שנאה בלב למישהו, אתה מקפיד על מישהו, תעביר את זה מיד ביום הכיפורים. למה אם לא? חס ושלום, אין תפילתו נשמעת. הקדוש ברוך הוא מבקש שביום הזה תעשה פוליש. תעשה פוליש בלב שלך. הקדוש ברוך הוא רוצה לראות עד כמה אתה מוכל, ואין לך בלב על אף אדם. הקדוש ברוך הוא רוצה לראות אותך מעביר את הטינה מהלב על השכנים שמציקים לך תמיד. על הבוס שהוא רגיל להתנכל אליך בעבודה תמיד. חמותך שהיא ברוך השם יש לה מתק לשון והיא יודעת איך לעקוץ אותך בלי סוף. נו, לגיסתך שלא מפסיקה לדבר עליך, הוא ככה וככה וככה. לחברה שאת מרגישה שהיא מתחרה שלך ויש לך בלב מטען כבד עליה. או אותה חברה שאת הלכת לכל האירועים שלה, והיא לא רק שלא הגיעה, היא אפילו לא טרחה ולהתקשר ולהגיד אפילו מזל טוב. ואת יש לך בלב, יושב עליה הרבה. כמובן, לבעל או לאישה, תמחקו את כל הפעמים שהוא פגע בך, שהיא פגעה בך. תמחקו את המילים, המעשים, האיחורים, חוסר התשומת לב, חוסר הערכה שיש לפעמים, כי אנחנו חיים כאילו בהרגל, וזה דבר שטעות. וכל שכן, לאותם שאנחנו שונאים אותם בלי סיבה. סיפר המשגיח, רבי חיים שמואלביץ', שבמלחמת ששת הימים, המטוסים הם טסו בשמי ירושלים, ואנחנו ישבנו במקלט של ישיבת מיר, בשכונת בית ישראל עם כל בני הישיבה. הועיל והמקלט הזה הוא מקלט ציבורי, ישבו שם גם אנשים נוספים שהם לא קשורים לישיבה, זה מקלט ציבורי, כולם באו, מי שיכל, נכנס בפנים, כולם ישבו ואמרו תהילים בבחיות, עד כדי כך היה פחד, שמכל פצצה שהיינו שומעים, ככה הוא אומר, היו אומרים וידוי ובוכים, בוכים באמירת תהילים. יום כיפור קטן היה, יום כיפור גדול. והנה פתאום נתבשרו כולם על סיום המלחמה. כולם חשבו מה? זה בזכות התהילים, שאמרנו בבכי, זהו, הסתיימה המלחמה, הסתלמה ההפצצות והכל. הרחוקים חשבו שזה בזכות הכוח הגדול של צה"ל, כוחי ועוצם ידי, הצבא הכי גדול בעולם. ובאמת התפילות והתהילים היו חשובים מאוד. הצבא ברוך השם היה חשוב מאוד, אבל אומר רבי חיים שמואלביץ' היה מעשה אחד שריגש את הקדוש ברוך הוא ביותר, ופשוט לי, ככה אומר רבי חיים שמואלביץ', שבגללו הסתיימה המלחמה. בגלל המעשה הזה הסתיימה המלחמה. כולנו חושבים לעצמנו, איזה מעשה? מה כבר היה מעשה? ואז הוא ממשיך והוא מספר בהתרגשות. הייתה אישה אחת שהייתה גרה בשכונה, אישה של הבעל שלה, לא עלינו, לא היה כוח להתמודד עם החיים ועם הילדים ועם הפרנסה ועם כל העול הזה. מה עשה? לקח את הרגליים וברח, עזב אותה. לקח את הרגליים, השאיר אותה עם ילדים קטנים, השאיר אותה עגונה גם. לא שנתן לגט והלך, השאיר אותה עגונה עם ילדים קטנים, לא יכולה להתפלל. היא לא יכולה להתחתן מחדש, כלום. השאיר אותה עם ילדים רעבים ונעלם. ולא רק שהוא הלך, החסיד הזה גם השאיר אחריו חובות. השאיר אחריו חובות. הוא אומר, ראיתי בעיניים. כך אומר חיים שמואלביץ, ראיתי בעיניים. איך עומדת אותה אישה גיבורה, והיא אומרת, ריבונו של עולם, דרכו עליי, רמסו אותי, השפילו אותי וזרקו אותי. עם הילדים שלי, ככה היא אומרת. אבל אני מוכלת לו בלב שלם. אני מוכלת לו בלב שלם, בלבד שגם אתה תמחול לבנים שלך. מה זה הצרות, הפצצות האלה, ריבונו שלום, אני מוכלת לו. אם אני מוכלת לו, גם אתה תמחול לילדים שלך. גם אתה תמחול לילדים שלך. ממש באותו רגע שהיא אמרה וידוי, איך שהיא אמרה את זה, אומר רב חיים שמואלביץ', אני שומע, היא אומרת ככה, ואני שומע מהצד השני, התבשרנו, נגמרה המלחמה, הסתיימה המלחמה. אומר רב חיים שמואלביץ', אני יודע בוודאות, בזכות אותה אישה הסתיימה המלחמה. לכן רבותיי, כמו שכותב האליה רבה, כשאנחנו ננקה את הלב שלנו, ננקה אותו. זה קשה, זה קשה, זה קשה. זה דברים שנמצאים בתוך הלב, הם תקועים שם בכל מיני פינות שקשה להסיר אותם מעלינו. אבל אם אנחנו נשתדל ואנחנו בעזרת השם נזכה לנקות את הלב שלנו, אז תדעו לכם, לא רק שיום הכיפורים ימחול לנו, אלא אנחנו ננקה את כל הצרות, כל הבעיות וכל הצוקות שיש לנו בחיים.
לעבוד קשה, נקבל בעזרת השם פי 500.